חברים, מי שלא בודק את הפנסיה שלו, לא בגיל 67, אלא הרבה לפני, עושה לעצמו עוול. כי אפשר לשפר המון דברים. בדרך כלל מדברים איתנו, ואנחנו כל הזמן שומעים על לשפר דמי ניהול ומסלול השקעה. דמי ניהול, מסלול השקעה, אז יש משהו שלישי שפחות מדברים עליו, ואני רוצה לדבר עליו עכשיו. הוא נקרא בעצם מסלול ביטוח בקרן הפנסיה. זאת אומרת, אני יכול לבחור מסלול שקרן הפנסיה שלי תרוץ בו. אם קרן פנסיה נותנת בעצם 3 דברים עיקריים, או 3 דברים, אחד זה את קצבת הזקנה בגיל פרישה, 2 זה קצבת נכות, במידה ואדם נמצא באובדן כושר עבודה ולא יכול לעבוד בגלל תאונה או מחלה, הוא יתחיל לקבל קצבה, והדבר השלישי זה קצבת שאירים. אדם הולך לעולמו, מה הוא משאיר לשאירים שלו? איזושהי קצבה. עכשיו, עם קצבת הזקנה היא הבסיס, ובעצם את שתי הקצבאות האחרות אפשר לשחק איתם. זאת אומרת, להתאים אותם למצב המשפחתי ולחיים. מה הכוונה? למשל, אדם שאין לו ילדים והוא לא נשוי, אין שום סיבה שהוא יהיה במסלול של שאירים מלא. הוא יכול להפחית את גובה השאירים או גובה הכיסוי לשאירים, ומול זה להעלות את גובה הכיסוי קצבת הזקנה. אוקיי? וגם ככה עם הנכות. בן אדם שפחות צריך את קצבת הנכות יכול להפחית אותה ולהעלות את קצבת הזקנה. ובעצם יש לנו פה משחק שיכול וחייבים להתאים אותו לחיים, כי לא כולם נמצאים באותו סטטוס, וזה כן משפיע לנו בסוף בגיל הפרישה על קצבת הזקנה שלנו.